הילדים שלנו צריכים לדעת מאיפה בא האוכל שלנו. אין לנו ספק שברגע שנגיע למשרד החינוך, אנשים יפסיקו לצרוך מוצרים מהחי. כמעט כל אנשים לא רוצים שבעלי החיים ייפגעו. פשוט לא עושים את הקשר בין מה שהם אוכלים ומה שקורה לבעלי החיים. אני חושבת שמה שאנחנו צריכים זה ליצור חינוך לחמלה. בגן למשל עושים שטיפת מוח, כלב חי במילונה, הפרה חיה ברפת. זה ממש לא נכון, הכלב לא חי במילונה, הוא חי בבית, הפרה חיה בטבע. בילדות שלנו הם היו החברים הכי טובים שלנו. באיזשהו שלב אנחנו הפכנו להיות האויבים הכי גדולים שלהם. לא ידעתי באמת עד כמה התעשייה הזאת אכזרית, וברגע שהבנתי את המשמעות של תעשיית החלב ותעשיית הביצים, זה היה לי ברור לגמרי שאני לא יכולה להמשיך לאכול לא חלב ולא ביצים. מגיל קטן מתכנתים אותנו שיש הבדל גדול בין הפרה שאנחנו רואים באחו ומלטפים אותה, לבין ההמבורגר הקפוא שנמצא בסופר. יש כל מיני פרסומות כאלה של תרנגול שעושה ככה, שהוא מבסוט. לא. היום הם מלמדים אותם שהפרה נותנת לנו חלב, ושהכבשה נותנת לנו צמר, ושהתרנגולת נותנת לנו ביצים. הם לא נותנים לנו שום דבר. אנחנו פשוט לוקחים מהם. ילדים שיודעים שהשניצל שלהם בא מתרנגולת לא רוצים לאכול שניצל. צדק וגם לאכול, מי שאף אחד יסבול. עצור! עצור! אני צועד למען מי שצריך שיצעדו בשבילו. זה יכול להיות בן אדם חולה או נזקק או נכה או תרנגול. המשוואה מאוד פשוטה, אפשר לאכול מוצרים שפוגעים והורגים בעלי חיים, אפשר לאכול מוצרים שלא. כל מה שצריך לעשות, כשאתה נמצא בסופר, קח את המוצר שלא פוגע, לעומת המוצר שפוגע. אנחנו רוצים להתחיל במיצה הגדול ביותר שנעשה כאן בארץ. כשאני אתן לכם סימן, יש פה כמה אנשים שבאמצע שעומדים על דפים אדומים גם, כולם מתבקשים להרים מעל הראש. ריבונו! כולם להרים! צדק חברה! ריבונו! שכל ישראל תשמע אתכם! ריבונו! צדק חברה! היום היה לנו כנס של בוגרי פרויקט הנרטיבים שלנו, והחלטנו שאת האירוע המיוחד הזה נסיים בצעדת הזדהות עם תושבי וולג'י, בגלל האסון הגדול שמתרחש אליהם כל יום, האדמות שנלקחות, הבתים שנהרסים. די, די, הכיבוש, כן, כן, לשלום! מנזל שלום לבלעין, חורה, חורה, פלסטין! מנזל שלום! نعمل هلأ مظاهرة لحتى نحاول نوصل الفكرة لجميع الفلسطينيين وجميع الإسرائيليين ونوصلها لكل العالم إنه إحنا الفلسطينيين حابين إنه نصل لحالة السلام ونتخلص من الوضع الإسرائيلي والدمار اللي بيعملوه في الفلسطينيين. أنا هون جاي أكثر من مرة عشان نحرر أرضنا فلسطين وعشان إحنا الأولاد الفلسطينيين البريئين ننام على مخدتنا وإحنا متريحين. אנחנו הולכים לפה בלב שלם ובהזדהות מלאה, אבל בכפר יש הרבה כעס והרבה אלבון והרבה מטענים, ולא נראה להם לקבל את פנינו לחלק הזה שהתקומם נגדנו עכשיו. אני לא שופט אותם, אני לא יכול לשפוט אדם בצערו. אני חושב שההזדהות שלנו לא נפגמה במאומה. אנחנו מבינים את הכעס, אנחנו מבינים את הצער, אנחנו מושיטים יד של שלום ושל תמיכה לאנשים שהבתים שלהם נהרסים כל יום, שהילדים שלהם נהרגים כל יום ושהאדמות שלהם מוחרמות ושהחומות נבנות להם בתוך החלונות. ואנחנו נמשיך להזדהות איתם ונמשיך להיות סולידריים עד שהחומה תישבר ותיפול, עד שיהיה שלום. די די לכיבוש, כן כן לשלום!
כשבוחנים את כותרות החדשות על המאבק החרדי נגד חוק הגיוס, זה לא מפתיע שרוב הציבור החילוני מתנגד למחאה ותופס אותה כקיצונית ולא לגיטימית. אבל חוק הגיוס החדש, שנחקק בשנת 2014, נתפס על ידי חלק מהחרדים כגזרת שמד, וניסיון לכפות עליהם לשנות את אורח חייהם. הלו, שלום עליכם, הרב וייס. ביררתם על הנושא של העריקים ועל בת ישראל, על המידע הזה שהיה בלילה? אוקיי, בסדר. תודה רבה לכם. תודה רבה, הרב. 30 חבר'ה ובת ישראל בחורה. חרדית. מה, נעצרו? כן. גבריאל סעדה מאשקלון, פעיל מרכזי במאבק נגד חוק הגיוס החדש, מפעיל קו הסברה לציבור החרדי, שפועל כרדיו טלפוני כשר, דרכו הוא מנהל את מאבקו נגד גזירת הגיוס. גם הרבה עכשיו אנשים שישמעו את הכתבה הזאת לא יבינו בכלל מה אני רוצה ועל מה אני נלחם. אנחנו פשוט נלחמים פה על הבית. הבן שלי לא מתאים למסגרת הזאת, כי זה הרס לכל מה שאני עמלתי והזעתי במשך 18 שנה על הילד, ואתם באים ופשוט חותכים את הכל מהשורש. צבי פרידמן, בחור ישיבה מבית שמש, ישב בכלא חודשיים כיוון שסירב להתגייס לצבא. למה להישאר בישיבה ולא לצאת ולא להתגייס? זה פשוט כי אני יודע שאם אני אתגייס אני אאבד לי כל הדרך שהתחנכתי מאז שהייתי קטן, והכל ייהרס, ולא רק זה ייהרס, ייהרס הדורות הבאים שלי. שיעור העוני בחברה החרדית גבוה במיוחד, ועומד על 52% לעומת 19% מכלל האוכלוסייה. מה שהופך הטבות כלכליות שהצבא מציע לאטרקטיביות במיוחד. וזה מה שהציעו לאהרון מההתנחלות החרדית הענייה מודיעין אלית. לאחר ביקור קצר בכלא, הצבא הציע לו לימודים ועבודה, מה ששכנע אותו להתגייס. אז בהתחלה באמת לא רציתי להתגייס, ואפילו ישבתי בכלא כ10 ימים, אבל לאחר מכן שכנעו אותי ואמרו לי שזה מסגרת שמותמת לחרדים במיוחד, ואתה תקבל לימודים ואתה תקבל הרבה הטבות. לא קיבלתי בסופו של דבר את מה שהבטיחו לי, והרמה של הדעת באמת לא הייתה מספקת, אז נפרדתי מהצבא. ישבתי עם חבר'ה שהיו בשחר, היו בנחל החרדי, היו בכל מיני מקומות זה, וכולם אומרים לי, אם אתה רוצה להישאר חרדי, זה לא בשבילך. שבת, אין כמעט סיכוי לשמור שבת שמה. הם אומרים שזה בלי בנות, זה נפרד, זה לא נפרד, יש שם המון בנות. חוק הגיוס החדש קובע מכסות ויעדי גיוס לחרדים שגדלים משנה לשנה. אך ההסכמים הקואליציוניים עם ש"ס ויהדות התורה משמרים את הפטור משירות לבני הישיבות החזקות ומקורבות למפלגות החרדיות. לעומתם, בני הישיבות שאינן מקורבות למפלגות החרדיות, בעיקר מעדות המזרח, מחויבים להתגייס. קרוב ל-70-80% מהבחורים שהצבא גייס אותם, הן בכפייה והן בפיתויים, זה מעדות המזרח. אתה מבין שהמדינה מבינה שהבטן הרכה זה אנחנו. אנחנו אלה שאף פעם לא מתקוממים, תמיד יושבים בשקט. בגלל שהתחילו פה עם מלחמה איתנו, וגם עכשיו, כשיש חוקים כאלה, אז פשוט אף אחד לא מתייצב, ופשוט משתדלים בוא לשתף פעולה. לאחר שאהרון הבין שההבטחות של הצבא בנוגע לשמירה על אורך חייו הדתי לא התקיימו בפועל, הוא סירב להמשיך את שירותו ונשלח לכלא הצבאי. שם הוא עבר לאגף הבידוד בשל סירובו ללבוש מדים. כשגררו אותי, אם אני לא טועה, בפעם הראשונה לבידוד, דרכו על הציצית שלי והיא נקרעה. לקח הרבה מאוד זמן, למרות שביקשתי עד שהביאו לי ציצית חדשה. אהרון מנוע מלהרחיב על ההתעללות שעבר בבידוד מכיוון שהוא נמצא בהליך משפטי נגד הצבא ומיוצג על ידי הוועד הציבורי נגד עינויים. עורך דין נועה לוי, המייצגת את אהרון, מלווה מספר מקרים של התעללות בבתי הכלא ואלימות משטרתית כלפי חרדים. אדיר מלכה, מפקד מחלקה בכלא 4, הורשע בין השאר בכך שהוא חנק אסירים, טלטל אותם, דפק את הראש שלהם בקיר. חלק מהתלונות שהוגשו כלפיו דיברו על כך שהוא ריסס אסירים בגז מדמיע. וגם התלונה של הבחור מודיעין עילית מדברת על התעללות מהסוג הזה. אלימות ישירה, סוהר שבאמת מגיע ותוקף בחור חרדי פסיבי לחלוטין. אך האלימות כלפי החרדים לא נשארת רק בין כותלי בית הסוהר. אנחנו רוצים להשמיע את הקול שלנו, ולפעמים אנחנו עושים את זה. יוצאים לרחוב,
קוראים תהילים, עושים כנסים של תפילות, מחאות לגיטימיות, אנחנו לא פה רחוק. משטרה שמגיעה למקומות האלה מתייחסת אלינו באלימות, דחיפות, דם ומכות, הפלה של אנשים מבוגרים על הרצפה, מרדפים אחרי ילדים קטנים בשכונה, בני 9 ו-10. מפגין חרדי שהולך לדבר עם השוטר, עם ילד, עם ילד קטן, פעוט על הידיים, ואומר לו, תרגיע את השוטרים שלך, האנשים שלנו כאן חוטפים מכות רצח, אנחנו נלך למחש, והשוטר בא ומושך אותו בזקן, הפיל אותו לקרקע עם הילד, עם הפעוט על הידיים, ואמר לו, עכשיו יש לך מה לספר למחש. ואכן, האימות החריף בין המדינה לזרמים החרדיים שנאבקים בחוק הגיוס הוביל את האחרונים להסתייע בארגוני זכויות אדם. החיבור בין חברה שמרנית כל כך לבין ארגוני זכויות אדם ופעילי שמאל אולי מפתיע, אך נראה שלפעמים ניתן למצוא השקה ביניהם. זה בדיוק אותו רעיון, רק שזה כאילו אתה בעצם אומר, תשמע, הערבי גם הוא בן אדם כמוני בדיוק, כן, גם הוא... אני יודע מה, הוא צלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא גם ברא אותו, אני לא יכול לבוא ולהטיל עליו, אני יודע מה, טרור, לא יודע מה, איך שתקרא לזה. זה מצפון. לך יש את המצפון שלך, וזה בדיוק, לפי דעתי, ממש דבר מאוד מאוד קרוב מהרעיון אצלנו. אני לא יודע איך אתה היית מתנהג או אני, אם אנחנו, חס ושלום, היינו גודלים שם, בדיקוי הזה שהם חוטפים. כן, חוטפים דיקוי. אם אתה היית סגור בעזה, אני לא יודע מה היית חושב ומה זה. אז לשפוט אותם, אנחנו לא שופטים אותם. זה שהמדינה לא הצליחה להסתדר איתם 70 שנה, שוב פעם, תעודת עניות של המדינה, של הממשלה. דובר צה"ל סירב להתראיין לכתבה, אך מסר בתגובה כי מספר החרדים המתגייס לצה"ל ומשתלב במגוון תפקידים הולך ועולה. גיוס החרדים נעשה בהידברות ולא בכפייה, הגיוס משמש מנוף לחיים האזרחיים גם עבור האוכלוסייה החרדית. בעצם צה"ל אומר, אני רוצה לשלב חרדים בשירות הצבאי. זה חלק חיובי מהרצון שלנו בעצם לשלב את החרדים בחברה, אבל כשנערים נלקחים בכוח, באלימות, לפעמים מהבתים שלהם באישון לילה, ועוברים כזו מסכת של התעללות, לטעון שזה בא לשפר את השילוב של החרדים ואת התחושה הטובה, החיבור בין החרדים לחברה הישראלית, זה מגוחך. ברחובות. 2017 היא שנה קטלנית לנשים. כבר מתחילת השנה נרצחו 24 נשים, מספר גבוה מהממוצע השנתי בישראל. לאחר הרצח האחרון, פרויקט תזכור שמוקדש להנצחת נשים שנרצחו, ארגן הפגנות זעם בתל אביב ובירושלים. אתמול נרצחה היבה מנה ממג'ד אל-כרום, מראול פנים ששמונה כדורים בגוף שלה ורצח אותה על המקום. לפני כן נערה בת 19 ברמלה, לפני כן גם קרובת משפחה שלי בלוד. ביפו, כל שני וחמישה שומעים על עוד רצח של אישה ולא עושים כלום. גורמים לתופעה זה התפיסה של אישה כרכוש. וברגע שהרכוש הזה מספיק לא מתפקד כמו שאנחנו, כמו שהיינו רוצים מהם, לא עושה את התפקיד שלו כאישה טובה או משהו כזה, אז אפשר לשבור אותו. אפשר לשבור אותו, אפשר להחליף אותו, אפשר להשליך אותו. זה אותו מנגנון שמתיר לצורך הדוגמה כל אלימות מינית ומגדרית אחרת. זה לא מקרה פרטי ועצוב, כי למרות מה שרוצים שנחשב, אף רצח לא עומד לגופו. לא מדובר פה במקרים פרטניים של רצח על רקע רומנטי. לא מדובר פה במקרים פרטניים של רצח על כבוד המשפחה. מדובר פה ברצח סיסטמי של 22 נשים במדינת ישראל, שמדובר ברצח של שתי נשים בחודש. זה לא טעות! זה מדיניות! זה לא טעות! המדינה צריכה קודם כל, בתור מדינה, לשים תקציבים למקומות הנכונים בשביל לנסות לצמצם את התופעה הזאת של האלימות. זה מתחיל, והמדינה היא אחראית על החינוך, וזה מתחיל בחינוך.
הרוצח הוא תוצאה, הוא תוצר של המדינה הזאת, של כל האלימות שמסביב. אנחנו כל צועקים ביחד, איפה השוטרים? השוטרים לא מזמן הם רצחו בדם קר נער ביפו, ורצחו אותו מהגב, וזה מדיניות. אז אני כן מאשימה את המדינה. לא כל יום רואים בישראל תערוכות אמנות שמוצגות בחומוסייה, מסגד, מוסך או משרד עורכי דין. הביאנלה הים תיכונית שואפת להוציא את האמנות מגבולות המוזיאון ומציגה בגליל עבודות של אמנים מישראל, פלסטין, רחבי המזרח התיכון ואירופה. הביאנלה זו תערוכה שמתקיימת אחת לשנתיים. בשנים הקודמות היא התקיימה בסכנין בעיקר. והשנה, לשמחתנו, הם בחרו שגם במשגב יהיו מוצגים. זה לא מוזיאון. כשאתה בא למוזיאון, אתה כבר מתכוון ללכת לראות את התערוכה ולהבין מה קורה פה. אתה נכנס לתוך החיים עצמם. מצד אחד, היישובים היהודיים, מצד שני, הערים והיישובים הערבים מסביב. ואתה עובר בכל המגוון הזה, יהודים, נוצרים, מוסלמים, וזה למעשה החיים. עוצרי התערוכה, ויטל ברשאי ובלו סימיון פיינארו, פיזרו את עבודות האומנות בין מבנים ובתי עסק שונים ברחבי סכנין, ערבה, דיר חנה ובמועצה האזורית משגב. יש זבאין, ביג'ו כתיר, ביג'ו בסאט, להום, בטלעו, בשופו מן בחר אל-מייד, מן אלעד, עד צפון, ביג'ו מעל הנאזר, בטלעו, בסאורו איש, לסואר, סואר מניחה. דיברתי עם חלק מהאומנים שתרמו את היצירות שלהם לכאן, מה מביא אותם? כי בכל אופן, אתה צודק, החשיפה בתל אביב, בירושלים, במרכז המדינה, הרבה יותר גדולה מאשר פה. אומרים, אנחנו לא אומנות סטרילית, שאתה שם אותה ומנתק אותה מהקונטקסט. לא, זה חלק מהחיים. כשאתה רואה כאן סרטים על פליטים, אז זה מדבר לאנשים. האומנים אומרים, זה חלק מהחיים כאן, אני רוצה שזה יהיה בתוך החיים. בעוד שהרעיון להביא את האומנות לרחוב בהחלט מרענן, לא כולם מרוצים. חמוד סעיד אחמד, בעל מוסך פחחות וסכנין, הסכים לבקשת עוצרי התערוכה להציג תמונות נגד האלימות והמלחמה בסוריה. אך התמונות שציפה להן הוחלפו בתמונות אחרות, והוא נותר מתוסכל. לא ידעתי על מה מדברים. אמר לי ככה וככה, זה תמונות כאילו מלחמה בסוריה, לא סוריה. נגד האלימות. אמרתי לו, תשים. אחרי זה אני לא רואה ולא אלימות ולא בטיח. מה אתה רואה? לא רואה, מה כלום, מה? היה תמונות לבחור מנחף. היו תמונות יפות. לקח את זה. הוא חשב, זה במקום סגור, כאילו ממוזג, יש תאורה על זה. לא חשב במוסכים. הוא אומר זה, يعني בשבילו זה לא כבוד. נראה שעוצרי התערוכה לא ניהלו דיאלוג מעמיק עם בעלי העסקים ועובדיהם על תוכן היצירות שיופיעו אצלם. ואולי הגשמת החזון של הבאת האומנות אל החיים ואל הרחוב דורשת קצת יותר מעורבות והזדהות של תושבי המקום עצמם. אבל עד שזה יקרה, שווה לבוא ולהתרשם. זה אולי יפתיע לא מעט ישראלים, אך אלפי פלסטינים החיים בישראל ובשטחים דוברים את השפה הרוסית. רובם רכשו את השפה כשלמדו באוניברסיטאות בברית המועצות לשעבר, וחלקם כתוצאה מנישואים עם בנות ובני זוג מברית המועצות. מני זבוד סמיר, דברו פז'לות כבר כאן, יאו צ'ין רד, פריבסו עטווס, דיס ודנש הידריבני. מפגש ייחודי בין ישראלים דוברי רוסית לבין פלסטינים דוברי רוסית התקיים לאחרונה בכפר קנה במטרה ליצור קרבה ואמון ולנפץ סטריאוטיפים שליליים. وتتلمذوا على يد الكثيرين من الاساتذه والمدرسين من اليهود وغيرهم.
وجدنا من خلال هذه القراءات للأسف الكثير من اليهود الروس نجدهم في يعني في موقف أكثر عداء أو قساوة من القضية الفلسطينية وغير متفهمين لنا ولحقوقنا حتى ليس الوطنية فقط حتى الإنسانية. ولذلك سعينا ونسعى لنتحدث معكم، لنتناقش معكم، لنخاطب وعيكم وثقافتكم وإنسانيتكم بأننا شعب أيضا له نفس المواصفات الإنسانية ويرغب أن يعيش بدولته بجوار دولة إسرائيل. Тот факт, что мы здесь сидим, это доказывает тому, что есть возможность и встречаться и поговорить. Это тоже доказывает, что нету расистских народов. Есть расистских правителей, которые направляют народ на расистскую направление. И, к сожалению, и тут у нас тоже правители могут это сделать с обоих сторон, не только с одной стороны. Вопрос стоит в том, создавать одно государство для всех, которые здесь, или два отдельные государства. Вы согласны на одно государство на всех? Я согласна на два государства, лично я. Почему согласны на два государства? Я хочу, чтобы у вас было ваше государство, а у нас было наше государство. Вот видите, если бы сделали но меня никто не спрашивает. 90% хотят вместе. А сделать вот только... Почему? А почему? Вы хотят... Я хочу для вас, чтобы у вас был ваш дом. Арабы думают, что они тоже должны быть. И в Тель-Авив, и в Яфу, и в это. Потому что они считают, вся эта страна. А вы у вас по-другому, почему вы не хотите? И я сказал с самого начала, пожалуйста, если хотят, я знаю, что есть какие-то образ жизни еврейский. Нет проблем. Так согласитесь. Я не хочу, чтобы наши люди выходили откуда-то, как в Гушкатифе, а потом нас бомбили. Я не хочу, чтобы бомбили ваших детей. Я хочу, чтобы наши дети друг друга как минимум уважали. Не любили даже, уважали. Это очень важно. Если мы хотим, мы, евреи, не арабы, хотим решения социальных проблем, и хотим... чтобы прекратилась капиталистическая эксплуатация трудящихся, а жертвами этой эксплуатации являются как евреи, так и арабы, так и русские. У эксплуатации, так сказать, нет национальных и этнических границ. Мы должны сделать все от нас зависящее, чтобы был мир между нами, трудящимися, двух народов. Мы не звери, мы обычные люди. Никого не обижают. Не съедят ни израильтянам, ни арабов. Они не преступники. Это простой народ, хочет жить. В Рамадане вот, дали разрешение для палестинцев в Рамадане. Вот они приехали в Тель-Авив, в Яфа, на море. Они кого-то обидели. Наоборот, очень много из них потонули в море, потому что они имеют право. И вернулись домой. Они видели море, даже не увидели, утонули там. Мне кажется, что самое важное для двух сторон – это понять ту боль, которую и та, и другая сторона причинила, ту боль признать, ту боль узнать. И когда я говорю «узнать боль», я говорю, что мы встречаемся на вот этой встрече уже слишком поздно. Мы уже все взрослые, встречаться нужно нашим детям. Да, лучше встречаться нашим детям, когда они лучше взрослые. И чтобы они не встречали первый раз палестинцев на чек-посте. Чтобы они не встречали палестинцев первый раз, когда они его арестовывали. Наши дети должны встречать первый раз палестинцев в школе. Такого же мальчика, как и он, с которым не могут обсудить, в какую ты школу ходишь, на какой ты площадке играешься, как выглядит твоя жизнь, какие у тебя интересы. И только тогда, когда мы начнем встречаться не на всевозможных встречах Организации за мир, когда мы начнем встречаться раньше, когда мы учимся, да, когда мы еще дети, тогда, мне кажется, у этого есть какое-то будущее. Нахну натаманна алейкум ка исраилюн, мин аджил исраил, мин аджил мусалихакум, мин аджил хаятакум. وأيضا نحن من أجل أطفالنا ومستقبلنا أن تعملون من أجل أن تضغطون أن تقنعون القيادات في إسرائيل أن تصنع السلام معنا وخاصة هناك متغيرات في المنطقة هناك داعش وغير داعش إذا غاب السلام الجميع سيفعل ثمن.
בתום המפגש נחתם הסכם בין ארגוני בוגרי אוניברסיטאות רוסיה וברית המועצות לשעבר בישראל ובפלסטין. ההסכם עוסק בשיתוף פעולה חברתי ומדעי ולהמשך מפגשים למען קידום חיים משותפים ושלום. במפגשים בין יהודים וערבים, לא פעם השפה הערבית והשפה העברית מהוות מכשול ביצירת קרבה ואמון. נראה שהפעם השפה הרוסית היא זו שיצרה קרבה והגבירה אמון.